אוקיי, אז קיבלנו 70 צפיות, איזה אפילו תגובה ראשונה אי פעם, והוא רושם לנו ויש לו שתי לייקים. האם אתה משתמש במחשבון בשביל לצלם? בטח צוחק על המצלמה שלנו. אז בואו נעשה עוד סרטון. About blue doggy. אוקיי, כנראה שלא היה הרבה צפיות, אני חושב יהיה לי 24 או 23. 24, איך ידעתי זה גרון, אני לא יודע, פשוט גרון. טוב, נעשה עוד סרטון. עוד קרייזי פייסבוק. יש לנו כבר 11 וילוגים, חברים, אנחנו... רקורד... אוקיי. 9, 10, 11, 15, 16. סתם שזה עושה, בואו נעשה עוד סרטון. יוקלילי. לא, אין לי אנרגיות כבר, טוב. בואו רק נחכה שזה... וואו, קרייזי פייסבוק מרוויח פה צפיות. 39. זה הכי גבוה שלנו. יש לנו כבר 12 סרטונים. זה מטורף טוב, הכי ראשון. בואו נראה בקריירה אם קיבלנו, יש... אין גם... Tags are like true for their games. אוקיי, קנינו. לא שאנחנו עושים tags. אה, לא, זה פה. נראה. Let you to record a tag on this or that, just record it, it don't matter. I see. Okay. Move tags. Record tag. This or that. Okay. אנחנו עושים עם מרקין מלכזיינסקי. עושים tag. Tag זה בעצם כאילו שהם עושים ביחד סרטון משהו של משהו כזה, אני לא משהו בטוח. Okay. אז יהיה צפיות. צפיות, סוף סוף. פעם ראשונה עשינו טאג. חברים, אנחנו פה משתדרגים, לא סתם. בואו נראה בווילוג, יש קצת ובטאג. בואו נראה, בואו נעבור שנייה לטאג. אין אף אחד שרוצה לעשות איתי. טוב, בסדר. קוראים לי יוניקורן. או זה הסוף, זה היה מהר מאוד לעלות. לא לעלות, זה... מה זה? אוקיי, אז יאללה. נעשה עוד אחד... לוד פיו דרגונס. עוד אחד... עוד אלקטריק מוטור טרפר. מוטור אור. תוריד. Cross the magic number of 100 subscribers. RFM. Okay, guess it. Opa, יש לנו פרטנר, מרוויחים קצת כספים, קצת מאני מזומני. יש לנו עוד תגובה. It was boring. אני לא מאמין, כל ההייט האלה. למה הם עושים לי את זה? רקורד מו, בואו נראה עם קרייר. אוקיי, אין לי שום נקודות, אני לא יכול לעשות כלום. טוב, בואו נעשה רקורד. טאגס. Create your own tab. Blocked. וואו, אפשר לעשות גם פרנקס. תניב. אנחנו נהיה כאלה. About cute camera. Easy. About delicious camera. Ah, delicious, delicious camera. Okay. Oh, whoa, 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 whoa,
אז יש צפיות, תראו, what the fuck, מה זה הדבר? יש לי 100 צפיות. Oh my god, יש לי 120 צפיות. What the fuck? What the fuck? זה מלא צפיות, וואו. אנחנו כבר ב-19 סרטונים, עכשיו יהיה 20. About precipitate salad. Precipitate salad. אוקיי. מייל. אני אומר קשר עם הפרטנר, אנחנו כבר איתם. אני מניח שכן. כבר שנה קרייר. מי סקיל. אני רוצה בעצם לרדת ככה עד הסוף בפילמס, אז בואו נמשיך. רקורד דיילי ולוג, עושה טאג דבר ראשון, רקורד דיילי ולוג, סטארט טייפינג וצ'יינג'. וואו, מיי פירסט ולוג, OMG, אשטג recorded basic vlog. אז כאילו הדיילי ולוג זה כאילו סדרה חדשה של ולוגים שזה כאילו כל יום. אוקיי, הנה אנחנו פה משתפרים, מתחילים להעלות. 45, 61. טוב, בוא נעשה, אין לנו מי לעשות טאג, בייסיק ולוג. כל האיזי כבר. אולי כן ארצי, אוקיי. רק נחכה שיהיה זה, ואז נמשיך. Allow to participate unicorn. איך אני תמיד יורד? איפה זה שלי? פרסומות. אחד מקורות שור I'm very money and great carrier of the TVs and that's why it does really matter. אוקיי, record movie daily vlog. Thursday in USA. אוקיי, בוא נעשה עוד מובי, טאג זה, אני לא רוצה לעשות אדר, אין אדר, בייסיק ולוג. אוקיי, בייסיק ולוג. כמה ולוגים, יואו. וואו. Recommendation user Mr. Bionic liked your movie. פלוס 50. Bad luck. Hated your movie.
Amato Soneto Mundo, velho. Oh, já não pô. Gvot. Is this a joke? Lol. Die yourself, pig. You really sucks. Get a life. Kronkale ni mo tingi si. Lol. This was boring. Tamon. Okay. Una seta, una la corrió con él. By skill. Okay, magnífico, magnífico. אז בואו נתחיל בדיילי וילוג שלנו. אי-טריק. אוקיי, יוס. מיי. אוקיי, אני לא טוב בתגובות. וילוג. אי-טריק. Record the movie tags, record tag, record movie. Mazaya show, Mazaya show. The no, there was no upset. Ah, the Pasha Batala, the Shavits, and you mean, sir. זה ראינו פה. הולי שיט, 78 סאבים, אתה פאק. זה 78 עוד סאבים. הולי שיט. אוקיי, אין לנו אנרגי. וואו, כמה צפיות, כמה צפיות יהיו. פאק דה פאק דה פאק. הולי שיט. אומייגאד. זה לא נגמר. Invest in better equipment. אפשר לקנות פה equipment בכלל? אוקיי, רגע, פוס, פוס משחק, מה זה גיימס שופ? גיימן, אוקיי. טוב, יאללה. תוריד אופן. הלו, I would like to invite you to record a tag. אוקיי, בואו נעשה את הטאג הזה, שום קרייר. אין לי שום נקודות. אה רגע רגע, פוס משחק. בוא נראה. אה אוקיי. רקורד מובי. טאגס. ואחר כך רקורד מובי. דיילי ולוג. OMG, I have a new pet. רקורד מובי. בייסיק ולוג. הופה, נו אנחנו מתחילים להתפתח פה. כמה זה קיבל צפיות, זה מטורף, 54, וואו. נו באמת, 52 סאבים. A1.